אהלן, קבלו. מסי או לברון ג'יימס רואים אתכם משחקים בשכונה. לא רואים בעיניים, אומרים it's amazing ושולחים לכם חולצה אישית מתנה. בקרוב זה יהיה אפשרי. עכשיו בואו תקשיבו לרעיון מטורף שיכול לשנות את הצורה שבה מועדוני ספורט מתקשרים עם האוהדים שלהם ויעזור למועדונים להפסיד כסף. מכירים את זה שאתם משחקים בשכונה ועושים מהלכים מטורפים כמו הבחור הזה וזה או זה? פחות. אז חברת ליפ פיתחה טכנולוגיה שעוזרת לחבר בין אוהדים לקבוצות ולכוכבים הגדולים בעולם. אני לא שחקן מצטיין, אבל אני אוהד מצטיין. כששמעתי על זה, הייתי חייב להצטרף. אז שימו לב לזה. מועדוני הספורט הגדולים בעולם סובלים מ-95% של נטישת אוהדים מהנכסים שלהם. למה? כי אין מה לעשות שם. חוץ מלהתווכח על המשחק או לקנות חולצה, אין מה לעשות שם. האוהדים הם הסיבה להצלחה של הקבוצות, ואם משעמם להם, זה פוגע בצורה קשה ברווחים של הקבוצה. וזה בדיוק מה שהטכנולוגיה שלי פותרת. שלום, שמי דני אבידור, ואני משקיע ויזם בעולם הטכנולוגיה כבר למעלה מ-20 שנה. בחברת ליפ פיתחנו טכנולוגיה ייחודית, המאפשרת לכל קבוצה להשתמש בכוכבים שלה כדי להעלות תרגילים ואתגרים נושאי פרסים עבור האוהדים. למשל, הקבוצה מעלה סרטוני אתגרים של הכוכבים שלה, האוהדים מצלמים סרטון שלהם, עונים על האתגר. הביצועים הטובים ביותר, או היצירתיים ביותר, יקבלו ניקוד שיזכה אותם בכרטיסי כניסה למשחקים, ואפילו טיסות לארוחות ערב עם כוכבי הקבוצה. אתם קולטים מה זה לקלוע על הסל בחצי מגרש בשכונה ולמצוא את עצמך בארוחת ערב עם דונצ'יץ'? Two menus please, for me and for Luca. ככה האוהדים יכולים להתחרות ביניהם, לזכות בפרסים ולהישאר מחוברים לקבוצה, גם כאשר הם משחקים בשכונה. מבחינת הקבוצה, האוהדים נשארים חלק פעיל מהמועדון גם כשאין משחקים, גם בפגרות, גם בעונת מלפפונים. חיזוק הקשר הזה בין אוהדים לקבוצות שווה לקבוצות המון. זאת הסיבה שמספר כוכבים גדולים כבר הצטרפו לחברה וחושבים שזה הדבר הבא בעולם הספורט. בבדיקה שעשינו על ברצלונה, אחד המועדונים הגדולים בעולם, גילינו שאוהד שווה להם כחצי יורו בשנה. גם אם נגדיל את המספר הזה ב10 סנט, מדובר בסכומי עתק. ובוא נאמר, גם מומחים בינלאומיים מעולם הספורט, וגם אנחנו בטוחים שזה יהיה הרבה יותר מזה. זה דבר שיכול לשפר את מודל הרווח של הקבוצות ולהגדיל משמעותית את כמות האוהדים הפעילים של הקבוצה ובכך גם את הרווחים. וגם לילדים שנמצאים כל היום בטלפון, יש עכשיו סיבה טובה לצאת עם כדור, לשחק. אז למה כדאי לכם להשקיע בנו? קודם כל, כי חלק בכוכבי הספורט הגדולים בישראל ובעולם כבר איתנו. ומאמינים שהטכנולוגיה שלנו היא אחד הדברים הבאים בספורט, ויכולה להיות Game Changer אמיתי להרבה מועדונים. דבר שני, כי עשינו פיילוט שהיה מאוד מוצלח, הוא מראה שהפוטנציאל שלנו עצום. דבר שלישי, יש לנו כאן צוות מנצח עם ניסיון רב מאוד, שיודע להתגבר על אתגרים, ועשה זאת פעמים רבות בעבר. בקרוב, בזכות הטכנולוגיה שלי, נוכל לקרב את הכוכבים הגדולים של הקבוצות לכל אוהד ואוהד, ולתת למועדונים ליהנות מהכנסות נוספות. לא סתם בכירים מעולם הספורט כבר אמרו שהם חלק מהדבר הזה. אנחנו בטוחים שבעוד כמה שנים לא תהיה קבוצה אחת שלא יהיה לה מנוי בליפ. ואוהדים מחוץ למגרש ובתוך המגרש יהיו הרבה יותר מרק צעיף או חולצה. אז אנחנו מזמינים אתכם לקרוא עוד על הזדמנות ההשקעה בדף הגיוס שלנו ולהצטרף אלינו. מחכים לכם.